פתרון של סוג של זבל של בחורות כמוה. אני אומר לכם, זונה מתל ברוך, הפה שלה יותר נקי מהשרמוטולוגית כאן של הבלוג. אז אם היא אומרת על אמא שלי שהיא זונה, ומה את לה? אמא שלי בת 75, אישה מכובדת, לא כמוך שרמוטולוגית של הבלוג, מחפשת מי יעשה לה טובה, מחפשת מממן, ספרי לכולם את האמת, שאת מתוסכלת, שאת לא עובדת. ספרי לכולם, היא מטומטמת, גועל נפש. איכס, אני לא הייתי עושה לך טובה באמא שלי. מגילה אותי. איך מיכל אומרת לי, היא מתנהגת עליי ככה, אומרים שמבחינה פסיכולוגית בן אדם שהוא אנטי בן אדם האחר, זה מתוך זה שהוא אוהב אותו ואני משדר לו אנטי. אז הוא מנסה להתנקם כי אני לא רוצה אותו. אבל תהילה, אני נגעל מאחד כמוכך, נסתכל על הפרצוף שלך. רק לראות את הפרצוף שלך, רואה איזה פרצוף של רוע יש לך. מי יסתכל עלייך? תגידי לי את, מי יסתכל עלייך? את זבל. תאמין לי עודד, אני לא יודע. אולי הוא מפוצץ אותה, אני יודע. סתם שרמוטה, עזוב אותך בחייך. זאת השרמוטולוגית של הבלוג, פותחת הפה יותר מדי על כולם. והיא כאילו... ומה היא מזכירה לי? יענו, מזכירה לך את דן המאח הגדול. תאמין לי, היא כאילו מושלמת. היא לא מספרת את הרקע העבר שלה. שהיא פרודה ומזדגבגת עם כל מה שזז כדי שיממן אותה. את זה היא לא מספרת, ומשחקת אותה כאילו אישה הוא בעלה. רבק, תפסיקי עם ההצגות במצלמה. אנחנו לא קונים את זה. תפסיקי. נמאסת כבר. כואב לה שהיא לא יכולה עליי. תראי כמה אנשים את גוררת נגדי ולא עוזר לך. תסיקי את המסקנות, יא אבלה. תסיקי את המסקנות, יא מטומטמת. עלק בהיריון. היא משקרת לעצמה ומאמינה לשקרים של עצמה, זה משהו מדהים. חכו עוד כמה חודשים, היא תגיד, נפל לי התינוק. היא לא הצליחה להמליט את הברווז שלה. אז היא תגיד, נפל לי התינוק, כי בעצם היא לא הייתה בהיריון בכלל. היא הייתה בהיריון וירטואלי. האמינה לשקרים של עצמה. חייכם, עזבו אתכם שטויות. היא זבל. היא פשוט גועל נפש, נשבע לכם. איכס. תראי מירי, אני אומר לך, ותראו כולכם, באמת בחורה כזאת שמתנהגת ככה ובשעה 2, 3 ו4 בבוקר מטרידה אישה מבוגרת בת 75 ומאיימת עליה ומתחזה כאילו עם התוכנית שלו סייז ומקלט אותה ומאיימת עליה ברצח, זה בטח לא בחורה שפויה. בחורה כזאת צריכה טיפול נפשי דחוף לכל הדעות, וגם אם זה לא הייתה היא, זה היה מישהי אחרת, אותו דבר. וואלה, תהילה, אם הייתי יודע את הטלפון של אמא שלך, בחיים לא הייתי מרים אליה טלפון בשעות מאוחרות בלילה ומטריד אותה. בכלל לא הייתי מטריד אותה. את ניסית למצוא את נקודת התורפה שלי, בסוף חטפת אותה בומרנג, תלונה במשטרה. מה חשבת, אנחנו פריירים? יש דברים שלא עוברים אותם. תשמע, קאמרה, אני יודע שזה אתה יכיר. אתה רק תספור עד 3, ותוך כדי תתענה על השאלה שלי. מה קורה למי שלא בא לי טוב בזווית של העין? תגיד לי, יכיר אתה, מה קורה? שמעת? קיבלת תשובה עולמת, לא? אתה רק קיבלת בעיטה, לא חסמתי אותך. אתה קיבלת רק בעיטה, עדיין לא נחסמת.
בושה וחרפה, איזה צורה יש לאנשים פה. זה משהו מדהים, חברים. יאללה בינה יאללה, ייקח אותך אינשאללה. יאללה בינה יאללה, ייקח אותך אינשאללה. גועל של הבלוג, זה מה שאת. Negra la Casa Blanca, enterré mi fantasía, una guitarra bonita no canta, cántame Andalucía. Negra la Casa Blanca, tú me vales en la playa, con tus ojos negros chiquita y con tu boca enamorada, enamorada como tú, enamorada como tú, enamorada como tú, enamorada como tú, como tú. Como tú, no hay nadie como tú.
כמו שאתם רואים, תשמע, פיתגורס, בוא נגיד לך משהו. דבר אחד אתה עשית טוב, אתה לא יודע, אתה לא הרגשת אפילו. דבר אחד עשית טוב, אתה הקלטת את תהילה והעלית את זה ליוטיוב, שהיא מקללת את אמא שלי בשעות מאוחרות בלילה ומטרידה אותה בטלפון. את זה אתה יודע? כאילו, אתה קולט מה עשית פה? אתה יודע שבזכות ההקלטה הזאת אני הבאתי את זה ראיה למשטרה? העליתי את זה על דיסק והבאתי את זה כראיה למשטרה? זאת אומרת, פתחו נגדה תיק, חכה. אני את שלי עשיתי, כן? אבל זאת אומרת שבעצם מה שקורה עכשיו, דברים כאלה שאתה עושה, זה דברים חיוביים, כי היא מטרידה אישה מבוגרת בת 75 בלילה. זה גועל נפש, שבן אדם מתנהג ככה. אבל, דברים אחרים שאתה מחפש, כאילו, להרים דברים, ולהעלות שידורים, כל מיני שידורים, ולהכניס אותם ליוטיוב, זה לא תורם לך הרבה. במקום לחפש רכילות זולה, תחפש דברים מהותיים, כמו דבר כזה שהיא עשתה, זה עוול, תאר לך מה זה אם היו מטרידים את אימא שלך ב-2, 3 ו-4 בבוקר, איך אתה היית מגיב. על זה אני מדבר. כשאני אמרתי לך, אבל כשאני אמרתי לך, פיתגורס, כשאני אמרתי לך, תוציא את ההקלטות האלה